שלום חברים, ערן מהסדנה על עבודות גבס. מאחוריי קיר שאני הולך להדביק עליו לוחות גבס. החדר קטן, תנאי צילום לא אופטימליים, אנחנו נעשה את המיטב. מה זה אומר להדביק לוחות גבס? זה אומר שיש לנו קיר תקול שאנחנו כבר לא רוצים לראות אותו יותר וניסינו להתגבר עליו ולא הצלחנו. אנחנו מדביקים עליו לוחות גבס. הקונבנציונלי זה אבקת דבק מיועדת ללוחות גבס. עושים את זה במיקסר, בגיגית, מיקסר, מים, מערבבים, חומרי מליטה, מדביקים על הקיר או על הלוח, ואז מצמידים את זה, וזה נורא מסורבל. יש חומרים שהם מתקדמים יותר, מיד אנחנו נעבור עליהם. לפני שאנחנו ניגשים לעשות הדבקה או ציפוי של לוחות גבס על קיר, יש חשיבות עליונה למדידה שלנו ולסימון, שכן זה לא כמו בקונסטרוקציה, אני יכול להוציא את הברגים, להוציא את הדיבלים, להזיז, לתקן, פה אני לא יכול לתקן. יש לי עם הקצף דבק, יש לי שתי דקות, שאני יכול לשחק אחורה, קדימה, הצידה, עם מוט, אנחנו נעבור כבר על הכלים, ואחרי זה סופי, זה גורלו נחרץ, אז לכן חשוב לעשות את המדידה והסימון לפני כן. על מה אנחנו צריכים לשמור? אנחנו צריכים לשמור על קו ריצוף אחיד. מה זה אומר קו ריצוף? זה אומר הקו שיש לי בריצוף, הפוגות, אני אקח את הקו הכי קרוב ואני אשמור על מידה אחידה שכל הלוחות יצאו באותה מידה שבעין אני לא אראה איזשהו אלכסון ביחס לקו של הריצוף. זה הדבר האקוטי ביותר שיש לנו בהדבקה. אנחנו נשים הגבהה ונניח את הלוח. מה יש לנו בחומרים? דבק, קצף ללוחות גבס. ייעדו אותו למשימה הזאת. הוא פוליאריטן ויש לנו 2 דקות משחק. אחר כך זה נדבק ובלתי ניתן להוצאה. צריך ממש לשבור את הלוח בשביל לשחרר את זה. מה שאנחנו נעשה לפני שאנחנו ניגש להדבקה, אנחנו ננקה את הקיר. אני עוד משתמש עם פד, מים, פשוט אני מנקה את הקיר מאבק, נורא פשוט, ומבחינתי הקיר כבר מוכן למשימה. אז כל החומרים האלה הם למעשה חלק ממערכת שלמה של הדבקת לוחות גבס, החל מההדבקה, מהסיליקון האקרילי, שאני עושה אותו רק בפינות ורק אז עושה את השפכטל עליו, שכל הרעיון הוא ליצור מרווחים בין הלוחות וטיפה בין הקיר, שאם תהיה וכנראה שתהיה תזוזה, לא יהיה לנו סדיקה. למעשה זו מערכת שמרסנת את הסדיקה. זה האקדח של הקצף, עוד מעט אנחנו נשים אותו פה. ויש לנו את השפכטל האקרילי, שאותו אנחנו מחדירים לתוך המרווחים ללא שימוש בפיבה או בסרט נייר, פשוט באופן ישיר על הלוחות. נותנים לו שעתיים וחצי, תלוי בטמפרטורה, הוא מצטמק מעט, זאת אומרת נשאב לתוך המרווח שבין הלוחות, ואז אני יכול למרוח את השכבה השנייה והשלישית. נכון להיום אני עושה את זה עם שפכטל רגיל, שפכטל על בסיס גיר, שפכטל אמריקאי. אמצעי ישר, מוט ישר, זה יכול להיות מוט מאלומיניום, פשוט המוט הזה גדול מדי לחדר הזה, התקרה פה היא 2.30 וקצת, אז הוא לא נכנס, כי זה מוט של 2.5 מטר, אבל הפלס עושה לי את העבודה, זה פלס של 2 מטר, אם הייתי משתמש במוט, הייתי גם כן מצמיד אליו את הפלס, כי אחרי שאני מדביק את הלוח, אני רוצה לבדוק אין לי איזה כימור או איזשהו משהו, ואכן שאני מפולס בחזיתית ובצד לטובת קליטה של הלוח הבא. גם כן מאוד חשוב לשים לב שאנחנו מדביקים את הלוח שהדופן מפולסת גם, שהלוח לא יושב לנו בצורה כזאת, ואז הלוח הבא פשוט לא יהיה לנו משק אחיד, ויהיה לנו איזה מפתח שם. אז עוד מעט אנחנו נעשה את זה גם עם חיתוך. סביר להניח שאין פה ישורת, אז אנחנו נחתוך את הלוח בשתי מידות, נמדוד מידה פה, מידה בקצה שלו, אם זה משתנה אני חותך את זה בהתאם, ואז אני יכול לפלס את הלוח. במקרה הזה יש לנו פה חשמל שהוא לא אקטיבי,
אז אני סוגר אותו, אבל אם יש לכם חשמל, אתם מכינים את השרשור, את הצנרת, לפחות 30 סנטימטר בולט יותר מהקיר, עושים כבר את החור בלוח, וביחד עם ההדבקה אני פשוט מוציא את השרשור דרך החור ומדביק את הלוח, אחר כך כבר אפשר ליישם את מה שצריך עליו. למעשה אנחנו יכולים להתחיל. אז ניצור את הקו קודם כל על הרצפה, אני עושה את זה עם חוט סימון. טוב, אז אני מקווה שאתם מצליחים פה לראות את הקו שאני סימנתי, הורדתי את הפלס כמעט מהתקרה, עד לפה נתתי טווח ביטחון קטן, אני רוצה שיהיה למעלה, לא בקו 0, שהפלטה לא תשב ממש על הקיר, שיהיה לה כמה מילימטרים של דבק, שיהיה קצת מסה של דבק להדבקה. אז אני התרחקתי פה, ועכשיו אני לוקח את המידה מהקו שעשיתי עד לפוגה, ואת אותה מידה אני אעשה שמה. מה שיצא לי פה, אני אעשה בדיוק שמה, ואני אמשוך קו אחיד, וכל הלוחות ישבו על הקו הזה, שיהיה לנו קו ריצוף אחיד. זה נקרא לשמור על קו ריצוף אחיד, והלוח גבס מונח מהקו ופנימה. ועם הקצף אני יכול להשתמש עד עובי של 5 סנטימטר, אז אין לנו בעיה, יש לי פה בערך, יישאר לי אחרי הלוח 3.5, 3.7. כשאתם מקציפים, ההתחלה קצת עם לחץ, כשאתם מקציפים, תנו לו סנטימטר מעל הפייה. עכשיו אנחנו בשום אופן לא דופקים על הלוח. אם אנחנו מזהים שחסר לנו משהו לפלס, אנחנו נותנים לחיצה. טוב. נבדוק את הקצה, הקצה מפולס. טיפה יש לנו 2 דקות לשחק, להוציא ולהכניס. אז תנצלו את הזמן הזה. זהו. נראה לכם את זה מהצד. אז אפשר לראות שיש לנו פלס בדופן הזאת, שזה דופן החשובה למעשה יותר. וגם כשאתם עושים את הבדיקות האלה, אז גם באלכסון ולאלכסון השני, ולראות שהפלס אטום ואין לנו מרווחים ומפתחים. עכשיו, אם תשימו לב, בזמן ההדבקה הייתה לי פה בליטה שהפתיעה, ולכן אני הפלתי אותו בזמן ההדבקה מהתושבות גבס, והחלפתי את זה בשני תושבות של קלינים, על מנת להתאים את זה, כי אין לנו הרבה זמן לשחק, אז תמיד אני מכין לעצמי את הקלינים. נוצר לי מרווח קצת יותר גדול ממה שתכננתי למעלה, אבל זה פתיר, העיקר שהכל פה מפולס ובדופן הזאת, ואז אני יכול להמשיך. איך אנחנו שמים את זה? זה נראה ככה. אוקיי? התושבת, הקליפס עצמו, זה מיועד ללוח גבס.
בצורה כזאת. אני אשים את זה בערך אני אשים איזה 4, קצת על הקצף דבק. הקצף דבק הזה הוא פטנט, למעשה זה מיועד להדבקת לוחות גבס, הוא על בסיס פוליאריתן. הוא לא קצף שהוא מתנפח, כי אם הוא היה מתנפח זה היה משנה לנו את המיקום של האלמנטים שאנחנו נדביק איתו, במקרה הזה זה לוחות גבס, לכן הוא לא מתנפח. כמו שאנחנו נשים אותו, ככה הוא יצא. אבל מה שכן, יש לנו 2 דקות לשחק, להכניס, להוציא, ברגע שזה מתחיל להתקשות, שם הוא נהיה אבן ונהיה חלק מהקיר. אז לא לחשוש להתקדם, יש הרבה חשש ואנחנו מתקבעים במה שאנחנו מכירים. חומרי מליטה זה שקים, זה מים, זה מערבלים, זה המון אבק, המון לכלוך והמון זמן גם. מבחינת זמן, זה חוסך, זה תוך 25 דקות אני כבר יכול למרוח את השפכטל, 25 דקות. הקצף פה כבר קשה, אפשר כבר להתחיל להדביק את הלוח הבא, שמתי כבר את התופסנים, אני אקציף את הלוח. מה שחשוב זה לבדוק שהלוח שלכם אכן יושב טוב, לפני שאתם ניגשים למלאכת ההקצפה. אם יש לכם כל מיני דברים שאתם צריכים לקחת בחשבון, אז בכלל, לחתוך אותו, ממש להניח אותו, להצמיד, ולראות שהכל יושב טוב. אני אעשה את זה עכשיו, נראה שהכל טוב, אני אוריד אותו עוד פעם, יקציף, ירים וישים את הקלינים שיעדכו לנו את התפר של 2 הפאזות שיהיו מאופסות. לראות את המרווח שזה ישמור לנו פה, מרווח של פחות או יותר 3 מילימטר. אני לוקח את הקלין, אפשר לראות את הקו 0 שנוצר לנו פה. זאת. וגם פה יש פלס מוחלט. נשאר לנו פה מרווח של כמעט 3 מילימטר על גבול ה2, מה שנותן פשוט מקום לחומר להיכנס. תמיד אתם יכולים להסתכל מהצד ולראות אם הכל באמת נדבק לכם טוב, או אם היה חסר לכם חומר. אם חסר חומר ואתם יכולים לראות במקרה שחסר, דחפו את השנוזל, תיתנו לו עוד כמה נקודות חיזוק ותמשיכו משם. להקפיד תמיד לפני שאתם הולכים לחתוך, שהתפר, שהפאזה נשמרת לכם בכיוון. לדאוג לכיוון של הלוח לפני שאתם חותכים, שלא תחתכו הפוך, ואז יהיה פה חיתוך במקום פאזה. לעשות את הסימולציה כבר פה.
התושבת נשברת, אבל את הקלין עצמו אתם יכולים לשמור לפעם הבאה. שים לכם את זה בצד. הכל מוכן לנו לשפכטל. אנחנו יכולים לעבוד עם השפכטל האקרילי, בלי יריות, בלי סרטים, בלי פיבה. פשוט מורחים שכבה ראשונה, שכבה שנייה עם שפכטל רגיל. לפני שאני מתחיל את השפכטל בחיבורים ובתפרים, אני נותן מילוי בכל ההיקפי, קיר ותקרה, נותן מילוי של חומר אקרילי סיליקוני, ואחרי זה השפכטל. ומאחר ויש לנו פה מרווח, נעשה את התנועה הזאת שהחומר ייכנס בפנים. סחיטה, סחיטה וניגוב. עוד מעט אני אדליק פה גם את המזגן בחדר שיעיץ את כל ההליך. להעמיד קודם את הפלטה על החלק התחתון, על הקו שאתם עשיתם, ורק אז ליישר אותה לכיוון הקיר עם פלס ומוט מיישר. זהו, שכבה שנייה צבע, ניתן לו להתייבש איזה חצי יום. אני רוצה להודות למי שהגיע עד לשלב הזה בסרטון, זה לא היה פשוט אני מניח. מי שאהב את זה מוזמן לתת לייק. אם אתם יודעים על מישהו שצריך לעשות או לבצע כזאת עבודה, יכול להשתמש במידע הזה, שתפו את זה. ומי שעוד לא מנוי בערוץ, מוזמן לעשות את זה. תודה רבה לכם ולהתראות.